אנחנו נדבר היום על ספירת העומר בעזרת השם. אז קודם כל צריך לדעת, המילה ספירה, בלשון הקודש, הראשונים מדברים על זה, מה זה היה המילה ספירה? אז ספירה זה שורש שהוא מופיע כמו הרבה שורשים, דבר והיפוכו. אנחנו יודעים, יש ערי ספר. ערי ספר זה ערי גבול. ספר זה גבול. כשאנחנו סופרים, אנחנו בדרך כלל מדברים על, וגם כן במושגים של גבול. אנחנו גם מדברים במושגים של גבול. סופרים, זה 5, זה 8, זה 6, זה תוחם, בדיוק, סופר. אבל גם ספירה זה גם כן מלשון דבר שהוא ללא גבול. למשל, במעמד הר סיני, אז כתוב, ויראו את אלוקי ישראל ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר. מה כתוב בתורה? מה זה לבנת הספיר? וכעצם השמיים לטוהר. אז הראשונים מסבירים, לבנת הספיר, הכוונה היא זה לבנה שהיא שקופה. שקוף שרואים דרכו, זאת אומרת, הוא לא מגביל. זה ללא גבול. זאת אומרת, ספירה זה דבר שמגביל, וספירה זה דבר שהוא לא מגביל. תן את זה כדוגמה. אנחנו משתמשים בשורש ספר גם כן במילה של סיפור. לספר סיפור. סיפור הוא לעולם מספר יותר ממה שהמילים אומרות. זה לא רק מה שהמילים אומרות. לסיפור יש את כל מה שהסיפור נותן לנו. הסיפור הוא בעצם הוא דבר מאוד לא מוגבל. אבל כדי לספר סיפור, אני חייב להגיד מילים בצורה מדויקת, לסדר את המילים בצורה מדויקת. אם אני אקח את המילים של הסיפור ואני אהפוך אותם, את הסדר שלהם, אין סיפור ואין שום דבר. זאת אומרת, כדי להגיע לדבר שהוא מספר דבר שהוא בלי גבול, כן? מוסר הסקל של סיפור, נספר סיפור ל-100 איש, כל אחד תופס את הסיפור בצורה שהיא מיוחדת רק לו. זה אין סוף אפשרויות איך להבין דבר. אבל לעולם צריך לעשות איזשהו משהו מוגבל כדי להגיע לדבר הלא מוגבל. ככה זה דרכו של העולם. ספירה עניינה, הספירה היא בעצם ספירת העומר, היא מספרת סיפור, היא מגיעה לאיזשהו משהו מסוים שצריך להגיע אליו. אבל הדרך להגיע לדבר הזה, זה ספירת העומר. יש יום שהיום זה אחד לעומר, ויש שניים לעומר, ויש 3 ימים בעומר, ויש 4 ימים. כל יום הוא מסודר דווקא בסורה המיוחדת שלו. יש סדר. רק הסדר הזה של יום ועוד יום, וכל יום הוא מיוחד מאוד. רק זה יצליח לגרום בסוף, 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 להביא אותנו אל המטרה הזאת שהיא ספירת העומר. דרש רב שמלאי, למה הוולד דומה במעי אמו? תינוק, המצג שלו, כשהוא נמצא בתוך מעי אמו. למה הוא דומה? היום יש אולטרסאונד, רואים את זה. לפנקס שמקופל, הוא מונח ידיו על שתי צדעיו, שתי הציליו על בית הרכובותיו, ובית הקיביו על בית עקבותיו. זאת אומרת, הידיים שלו מונחות ככה, והרגליים שלו מקופלות לכיוון הראש, הראש מונח בין הרגליים, והמרפקים והידיים על הרגליים, הוא מקופל, כמו פנקס, כמו דף כזה שמקופל. ככה דומה התינוק. וראשו מונח לו בין ברכיו. אני אומר לכם את זה בהערת אגב, כן? כל אדם יש בו 10 ספירות. 10 ספירות זה עובר מלמעלה עד למטה בסדר מסוים, ספירה. אנחנו בנושא של הספירות זה ספירה. זה ספירת העומר, זה הספירות. כשהתינוק נמצא במעי אמו, הוא עוד במצב גולמי כל כך, שעוד לא רואים ראש ואמצע וסוף, עוד לא רואים סדר, הכל מקופל, הכל עוד בכנוס בתוך דבר אחד. הראש נמצא בין הרגליים, הרגליים מקופלות. עוד לא רואים את הפירוט, הוא עוד יגדל. הוא עוד יגדל, הילד הזה עוד יספר את הסיפור של החיים שלו, יתחיל לעבוד ולעשות ולגדול, ולאט לאט יתחילו לראות את הסדר, את הבנייה שלו. אבל כשהוא קטן הוא עוד לא שם. הוא פיו סתום וטבורו פתוח, ואוכל למה שאימו אוכלת, ושותה מה שאימו שותה, ואינו מוציא ראי, שמיהרוג את אמו, הוא לא מוציא פסולת. וכיוון שיצא לאוויר העולם, נפתח הסתום ונסתם הפתוח. שאלמלא כן, אינו יכול לחיות אפילו שעה אחת. הפה נפתח, והטבור נסתם. קרה זה כשתינוק נולד. ונר דלוק לו על ראשו וצופה ומביט מסוף העולם ועד סופו. התינוק שהוא עוד במעי אמו, הוא עוד לא נמצא בתוך העולם המוגבל שלנו.
אלא הנר דלוק לו על ראשו, והוא רואה מסוף העולם ועד סופו. זה מצג של בלי גבול. תינוק, אנחנו מוגבלים, אנחנו מסתכלים בעיניים רק עד איפה שהעין רואה. אם יש קיר, הקיר חוסם אותי, אני לא רואה. תינוק במי אמו הוא בעולם עוד כזה, עולם לא מוגבל, רואה מסוף העולם ועד סופו. זה התינוק. אבל כשהוא עדיין במי אמו. ואין לך ימים שאדם שרוי בטובה יותר מאותן הימים, שנאמר, מי יתנני כי ירחי קדם, כי מי אלוקי ישמרני. ירחי קדם זה ימים, אומרים חז"ל, שיש בהם חודשים. ההיריון זה לא שנה, ההיריון זה 9 ירחים. ימים שמי ייתן לי ירחי קדם, התקופה שהייתי בחודשים, 9 חודשי לידה. אנחנו תמיד הרי רוצים כאן להיות לא גבוליים. מאוד קשה לנו, המוגבלות שלנו. אני רוצה את זה ולא מצליח להשיג, לא? התקופה של התינוק במאי אמו זה התקופה היפה ביותר, שהוא לא מוגבל. אבל זה עד שהוא נולד. ומלמדים אותו את כל התורה כולה. וכיוון שבא לאוויר העולם, בא מלאך וסותרו על פיו ומשכחו כל התורה כולה. שנאמר לה, פתח חטאת רובץ, פתח הרחם. שם החטאת רובצת, שם מגבילים אותו. ואינו יוצא משם עד שמשביעין אותו. שנאמר, כלי תכרע כל ברך תשבע כל לשון. כשהתינוק יוצא לאוויר העולם, המלאך משביע אותו. משביעים אותו. כלי תכרע כל ברך זה יום המיטה. שנאמר, לפניו יכרעו כל יורדי עפר. המתים משתחווים. נדבר על זה לאט לאט. תשבע כל לשון השבועה זה יום הלידה. ומהי השבועה שמשביעים אותו? מה משביעים תינוק שנולד לאוויר העולם? מה משביעים אותו? תהי צדיק ואל תהי רשע. ואפילו כל העולם כולו אומרים לך, צדיק אתה, די, תרגיע, הכל בסדר, אתה מספיק טוב. לא. ואפילו כל העולם אומרים לך, צדיק אתה, היה בעיניך כרשע. לא, לא, תמשיך לעבוד, תמשיך לעבוד, תמשיך, תמשיך. משביעים אותו. השבועה בעצם מה העניינה? כשאדם משביעים אותו, תשבע. להשביע זה לחייב אדם, אתה חייב. אתה חייב לעשות משהו. אדם נולד, הצידה לדרך שמציידים אותו כשהוא יוצא לאוויר העולם זה, תשבע, משביעים אותו, תהיה צדיק, אתה חייב להתנהג בצורה, קודים מסוימים, אתה לא עושה מה שאתה רוצה. אתה לא עושה מה שאתה רוצה. אם תשימו לב, הדחף הכי גדול שלנו בעולם שלנו זה, בא לי לעשות מה שבא לי. אני לא מוכן שיחליטו לי מה לעשות. הדחף החזק הזה נמצא איפה? מכיוון שאנחנו בעצם, מה אני חייב לעשות? לחיות בתחושה שאני לא עושה מה שאני רוצה. בעולם הזה יש סדר מסוים. יש ספירה מאוד מדויקת. מה עושים בגיל הזה, ומה עושים בגיל הזה, ומה עושים בגיל הזה, ומה... כל יום יש סדר. יש ימות החול, יש שבת, יש חגים. לכל תקופה ותקופה יש לה את המחייבים שלה, אבל אתה חייב. אתה לא עושה מה שאתה רוצה, אתה לא קובע. לכן כשבן אדם נשבע, כן? נשבע זה אדם שבעצם הוא מכיל שבועה. הוא מחליט, אני נשבע. שימו לב שהמילה נשבע בלשון הקודש היא קצת קשה. מכיוון שלכאורה היה צריך להיות אדם שהוא עושה משהו, אז יש את הבניינים, זה בניין... הוא פועל, הוא לא נפעל. היה צריך להיות אדם שובע, כמו אדם פועל. נשבע זה כאילו השבועה פועלת עליו. זה נפעל, נשבע. אני, לא, אני נפעל, אני שובע, אני לא נשבע. מה זה נשבע? המילה נשבע היא קשה בלשון הקודש. היא קשה. לא. המילה, כן, נשבע, היא קשה בלשון הקודש. מה זה הנשבע? היה צריך להיות, כן, שובע, פועל. התשובה היא, אנחנו כבר מושבעים ועומדים. אין שבועה חלה על שבועה. אנחנו לא יכולים לייצר התחייבות חדשה. העולם זה פורמט כבר מחויב, הכל מחויב כבר, הכל נמצא. העולם כבר קבוע בדיוק איך צריך להיות. הכל קבוע, הכל מסודר. אני לא מכיל משהו חדש. העולם כבר, נשביעו אותי כבר, אני נשבע. המקסימום שאני יכול לעשות זה
להכניס פרט מסוים לתוך אותה מסגרת מחויבות שכבר יש לי. זה נשבע. זה נפעל, אני נפעל. העולם כבר מחויב. לא עושים מה שרוצים. יש הרבה מה להעריך בזה, אבל זה לא כל כך הנושא שלנו. החיים שלנו, כן, כל הבריאה כולה זה, הזוהר אומר, שיט אלפי שנין קאי ילמה. העולם יהיה 6,000 שנה, ואחד חרוב יש האלף השביעי, מה שנקרא. פורמט של שבע. החיים שלנו מסודרים לפי שבועות. שבוע זה 7 ימים. 7 ימים זה 6 ימים תעשה מלאכה. יש פעולה, אתה חייב לעשות, תעשה מלאכה. והכל לאן הולך? להגיע לתכלית אל השבת. כי 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. את הים, את כל אשר בם, וינח ביום השביעי. על כן ברך השם את יום השבת. שבת זה הכוונה, העולם בנוי בצורה שיש פעולה ויש לה תכלית. זה לא הפקר מה שהולך כאן. אנחנו מחפשים את ההפקר. בא לי לעשות בחיים שלי מה שאני רוצה. אבל זה לא הולך ככה. החיים זה לא עושים מה שרוצים. אדם, לפני שהוא נולד, משביעים אותו. אתה מושבע. מושבע זה אתה מחויב. אתה כבר נכנס לתוך מערכת שהיא קבועה. אתה לא עושה מה שאתה רוצה. העולם שלנו, חזר עם כל השביעין חביבין. העולם שלנו זה עולם של שבע. עולם של 7 ימים. עולם שנברא בשבעה ימים. 7 ימים זה שבועה. זה שבועה, זה עולם שהוא קבוע, עולם של מחויבות. זה נכון לאדם באופן פרטי. זה גם נכון בתוך המערכת של עם ישראל. אנחנו עכשיו נמצאים בתווך בין חג הפסח לבין חג השבועות, זה ספירת העומר. פסח זה נקרא יום ההולדת של עם ישראל, כמו שהנביא יחזקאל אומר. ומולדותייך ביום הולדת אותך. אנחנו נולדנו במצרים. נולדנו במצרים. ההולדת זה פסח. מרגע ההולדת אנחנו מתחילים לספור. ספירה, אמרנו, מה זה ספירת העומר? אנחנו מסדרים, מסדרים, יש כל יום, יש לו תפקיד מסוים. סדר, עד לחג, מאחל חרמש בקמה, תחל לספור 7 שבועות. בסוף, ועשית חג שבועות להשם אלוקיך. ספירת העומר זה יש את ההולדת של עם ישראל, ההולדת היא חג הפסח. ואז מתחילה ספירה. ספירה, אמרנו, המוגבלות הזאת היא מדויק. לכל דבר יש את הזמן שלו, את הרגע שלו, איך עובדים, אחד לאחד. ולאט לאט, צעד אחר צעד, צעד אחר צעד, פועלים עד שמגיעים אל התוצאה המקווה. זה חג השבועות. לא עושים מה שרוצים, בשום שלב ושום רגע. כלי תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. הבריאה מתחילה ב... תשבע כל לשון. זה יום הלידה, זה שבועה. אדם מרגע שהוא נולד, משביעין אותו. תהיה צדיק, אל תהיה רשע. עם ישראל נולד, בהולדת שלו, ומיד משביעים אותו. מה השבועה שמשביעים אותנו? מאחל חרמש בקמה, תחל לספור. יש ספירת העומר. ספירה, אמרנו, זה גבול שנותן את הלא גבול. ספירה, יש היום הזה, הוא במקום הזה, היום הזה, לכל יום יש תפקיד. יש ממחת קנייני התורה, היום הממתת, חוזרים על הכל, אחר כך, חג השבועות, יש סדר. הכל מסודר מאוד. זה עולם של מחויבות. עם ישראל, כשהוא יצא ממצרים, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. הלוחות, הלוחות הכתוב שהם היו חרות על הלוחות. אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. זאת אומרת, כשאנחנו נמצאים בתוך מערכת של עולם, אנחנו תמיד אנחנו הרי מחויבים למשהו. אדם אומר, אני חייב לעשות את זה. שימו לב, כשאנחנו מדברים, אדם מדבר על עצמו. למה אתה עושה את זה? לא, זה אני חייב. אני חייב, אני חייב. אנחנו חיים בתוך עולם של מחויבויות. משפחה, צרכים אישיים, חיובים של המדינה. אנחנו בתוך עולם של מחויבות. זה לא עולם של הפקר. השאלה היא, כשאדם בונה לעצמו את העולם שלו, לתוך איזה מחויבות אתה מכניס את עצמך? אתה עובד את הגוף שלך? אתה עובד את הנשמה שלך? אתה עובד את בורא עולם? מה אתה, אתה עובד אצל מישהו? איזה צורה של מחויבות העולם שלך בנוי? כשהתינוק נולד, משביעין אותו. בורא עולם אומר, אתה הראשון. תופס אותו, אומר לו,
אתה מושבע, תהיה צדיק, אל תהיה רשע. ואפילו כל העולם כולו אומר לך, צדיק אתה. אתה בסדר, תרגיע, זה גם טוב, זה גם טוב. די, מספיק, אפשר לנוח. לא, לא. אומרים חז"ל, אפילו כל העולם כולו אומרים לך, צדיק אתה, היה בעיניך כרשע. לא. אני מחויב, אני ממשיך להיות מחויב, אני חייב לעשות, אז הלאה. אז יש לי כבר את המעלה הזו והזו והזו, אפשר לנוח? לא, מה היה המעלה הזו? הלאה, הלאה והלאה והלאה. יש ספירה של עומר, יש ספירה, סופרים. הספירה עניינה לכל דבר יש את המקום שלו. לסיפור, כן? התחלנו את השיעור עם זה, סיפור. לכל אחד יש את הסיפור שלו. סיפור האישי שלו, כל אחד מאיתנו נולד. איך אומרים חז"ל אומרים? כשם שפרצופיהם שונים כך, דעותיהן שונות. כל אחד, אבל כולנו בתוך עם ישראל מספרים בסוף את אותו הסיפור. אם הסיפור הזה, ניקח את המילים ונערבב, את אותו מילים של סיפור, אבל נערבב אותם, לסיפור הזה אין שום משמעות. הסיפור בנוי כשהמילים מסודרות בסדר מסוים, אפשר להגיע למסקנה מסוימת. אז הסיפור יספר סיפור. סיפור זה ספירה. זה ספירה. סופרים, סופרים את הימים, סופרים את המילים, סופרים את הרגעים. ככה אדם נולד, וככה עם ישראל נולד. כשאנחנו גומרים, כן? גומרים את ה... אנחנו מתחילים את ספירת העומר, אנחנו בעצם, עם ישראל נולד, זה הלידה, בלידה משביעים. משביעים, אז סופרים שבע שבועות, שבוע זה שבועה. העולם מושבע ועומד, יש תוכנית, לא עושים מה שרוצים. ויש פה ספירה מיוחדת, זה שבע שבועות. אנחנו סופרים שבועות. שהם שבוע אחד וככה וככה ימים, שהם שתי שבועות וככה וככה ימים. אנחנו סופרים שבע. שבע זה שבועה. העולם מושבע, עם ישראל מושבע. אנחנו כל פרט ופרט מושבע. מושבע זה מחויב. זה התקופה הזאת. עם ישראל יוצא לחירות, לחירות ומה, ושוברים את הכלים ולא משחקים, עושים מה שרוצים? לא, ממש לא. מאחל חרמש בקרמר, תחל לספור שבע שבועות. תספיר, תספור שבע, אתה מושבע. עם ישראל מושבע. על המושג הזה, כי לי תכרע כל ברך, כן? משביעים אותו, הסברנו. החיים זה עולם של מחויבויות. ואי אפשר לברוח מזה. אנשים חושבים, כן, של להיות דתי, להיות שומר המצוות, זה מחויבויות אינסופיות. ככה מסתכל אדם שלא מבין את החיים. כי אם אתה לא עובד את הבורא עולם, אתה עובד, רק משהו אחר אתה עובד. אז אתה עובד לחשקים שלך, ליצרים שלך. אתה לעולם, אתה לא חי בעולם שהוא לא מחויב לכלום. אתה תמיד מחויב למשהו. רק השאלה היא, כן, כשבן אדם, כן, עכשיו בא לו לאכול. מצד שני, עכשיו יש תפילה. אז הגוף אומר לך לאכול, הנשמה אומרת לך להתפלל. עכשיו השאלה, אצל מי אתה עובד? אתה עובד אצל הגוף? אתה הולך לאכול. אתה מחויב לגוף, אומר, אני חייב לאכול. או שאתה עובד אצל הנשמה. אתה אומר, לא, לא, קודם כל אני מתפלל. אחר כך אני אוכל. אנחנו לא, תמיד עובדים, אין לו לעבוד, אין לו להיות מחויב. אין דבר כזה. במתים חופשי, זה כתוב. מת, אמרנו. אדם חי, הוא מחויב. הוא מחויב, הוא חי בתוך עולם קבוע, עולם מסודר מאוד. יש חוקים לכל דבר. אין עולם של אנרכיה. אין עולם כזה. הבחירה שלנו, וזה מה שהיה המתנה של היהדות, שבורא עולם אומר, בתוך עולם שתמיד חייב לעבוד באיזושהי מסגרת. בורא עולם אומר, בוא אני אצייר לכם את המסגרת. זה עולם של ספירה. חז"ל אומרים, שדרו של אדם, שדרו זה השדרה. השדרה זה מה שמעמיד את האדם, השלד שלנו. אתם יודעים, אם יקחו אדם, כן, ויוציאו את השלד מתוך הגוף שלו, אז הוא יהיה ערימה של רקמות על הרצפה. מה שמעמד אותנו זה השלד. שדרו של אדם, אומרים חז"ל, לאחר שבע שנים, הופך להיות נחש. לא להיבהל. אומרת הגמרא, והוא, דלא קרה במועדים. אדם שלא השתחווה במודים, אז הוא הופך להיות, השדרה שלו הופכת להיות נחש. שבע שנים, למה? שבע שנים. הגמרא אומרת שעיבור של נחש זה שבע שנים. זה שתי גמרות, אני חושב לחבר פה. יש גמרא אחת. גמרא מסכת בכורות, היא אומרת שזה עיבור של נחש זה שבע שנים. הגמרא בבא קמא אומרת שאדם, אחרי שבע שנים, אם הוא לא קרא במודים, לא השתחווה. הוא הופך להיות לנחש. שדרה שלו.
עכשיו זה מדרש פליאה, מה זה הדבר הזה? מה... אבל אחרי כל מה שאמרנו, הדברים ממש פשוטים. כי לך תכרע כל ברך, תשווה כל לשון. אדם שהוא, אמרנו, תכרע כל ברך, אומרים חז"ל, זה יום המיטה. תשווה כל לשון, זה יום הלידה. אדם שהוא נולד והוא מושבע ועומד, הוא עובד נכון, והוא מגיע ממצב, כן, החיים שלו בנויים על הסיסטם של הפסוק, תכרע כל ברך, תשווה כל לשון. הוא כל החיים היה מושבע ועומד, הוא היה מחויב, אז הוא מגיע למצב של תכרע כל ברך. תכרע כל ברך, זה איש את החוויה, זה מודים. אדם כזה, הכל בסדר איתו. אבל בן אדם שבנה את החיים שלו לא על תשווה כל לשון. הוא לא מושבע, הוא עושה מה שבא לו. הוא לא עובד אצל בורא עולם. ישביעו אותו, תהיה צדיק, אל תהיה רשע. אבל לא עושה מה שהוא רוצה. הוא לעולם לא יגיע תכרע כל ברך, הוא לא יגיע למודים. לעולם הוא לא יגיע למודים. הוא לא ישתחווה לבורא עולם בחיים. אדם כזה, החיים שלו, הוא מזדהה עם הנחש בבריאת העולם. הנחש הגיע והחטיא את האדם. והנחש היה ערום מכל חיית השדה. הוא בא אל האישה והחטיא אותה. אדם שהוא לא קורע לבורא עולם, לא מוכן להשתחוות לבורא עולם, הוא לא עושה מה שבורא עולם רוצה. הרי למי משתחווים? למי שיותר חשוב. הוא לא ביטל את עצמו בפני בורא עולם. הוא לא היה מושבע ועומד. השביעו אותו, אבל הוא עושה מה שהוא רוצה. הוא לא עובד אצל בורא עולם. לא עובד אצלו. הוא לא קיים בעצמו תשווה כל לשון? הוא לא יקיים בעצמו תכרע כל ברך. לא קיימת בעצמך, לא השתחוות במודים? אחד כזה אחרי 7 שנים, מה שיוצא ממנו זה הנחש. הוא הנחש. הנחש הוא זה שלקח את האדם ואיתה אותו מהדרך. הוא המסית והמדיח. אדם הראשון אל עולה הנחש, היום השישי של בריאת העולם, אני נכנס לשבת, ושבת שזה שבת לעולם ולעולמי עולמים, זה היה כבר העולם הבא, היה צריך להיות. הנחש הוא גרם להסתה הזאת, הוא הסית מהדרך. אדם שהוא חי בעולם של, כי לך תכרע כל ברך, תשווה כל לשון, מי קורע לבורא עולם? מי שנשבע לו. מי שמחויב לו. זה עולם של ספירה. אנחנו, ברגע שיוצא הפסח, אנחנו סופרים ימים, מגבילים את עצמנו. יש סדר לכל דבר. יש כל דבר סדר. אני לא עושה מה שאני רוצה. 7 זה שבועה. זה עולם של מושבע ועומד. דברים שהם מאוד גבוהים, זה שיעור קשה. אבל תנסו להבין. נדבר קצת על המושג הודעה, כן? אנחנו במודים, אנחנו משתחווים. כי לך תכרע כל ברך. תכרע כל ברך זה הודעה. אנחנו מודים. במילה מודים בעצם נמצאים שני שורשים. אנחנו משתמשים בזה בערבוב, אבל זה בעצם שני שורשים. מודים זה מלשון תודה. אני מודה לכם שאתם מקשיבים לי. באמת. לא סתם. מודה לכם. אבל יש גם מודה באשמה. איך מודה באשמה קשור ל... כן, זה כמו הודעה והודיה. הודיה זה תודה. הודעה זה הודעה באשמה. איך הם קשורים? הרי אם זה בלשון הקודש אותו דבר, זה אמור להיות קשור. כשאני אומר למישהו תודה רבה, על מה אני אומר תודה? אם אני מודה שזה לא מגיע לי וזה לא שלי והבאת לי, אז ממילא אני מודה שזה לא שלי והבאת לי, אז תודה רבה. כדי להגיע לתודה צריך קודם כל להיות מודה, מודה שזה לא שלי. ולכן לנו כבני אדם מאוד קשה להגיד תודה לאנשים. כשהוא נתן לך משהו, תגיד לו תודה. תודה, מה, הוא הביא לי משהו, אני לא מסוגל. מה הבעיה להגיד תודה? כי אם אני אומר תודה, אז אני מודה שזה לא שלי ולא הגיע לי בכלל. ואני, מה, מגיע לי? קשה לנו. קשה לנו להגיד תודה. כי תודה יושבת על הודעה. אני מודה שזה לא שלי. כשאנחנו עומדים מול בורא עולם ומשתחווים לו, מודים לו,
על מה אנחנו מודים? אומרים תודה רבה. כשאנחנו אומרים לבורא עולם תודה, זה אומר שלפני התודה, אנחנו קודם כל מבינים, אנחנו מודים שכלום לא שלנו, הכל שלו, ולכן צריכים להגיד לו תודה רבה. אתה אומר תודה קודם כל כי אתה מבין שזה לא שלך, הכל שלו. כל הנשמה תהלל כה, הללוכה, כן, אומרת הגמרא, רבי לוי בשם רב חנינה אמר. מה זה כל הנשמה תהלל כה? על כל נשימה ונשימה צריך להודות לבורא עולם, תודה רבה על ה... לקחתי עוד קצת אוויר, עוד קצת אוויר, עוד קצת אוויר. אפילו האוויר לא מגיע לי. כלום אין לי, כלום. אני מודה שכלום לא שלי. הכל של בורא עולם. אתם שומעים פה את התכרה הכל ברך? את ההודעה? כי לכאן תכרה הכל ברך. כלום לא שלי. גם הגוף שלי לא שלי. לנו תמיד, כן, בעומק של הדברים זה, כשאני מסתכל על עצמי, אז אני אומר, אני שומע לכל בורא עולם. יש בורא עולם ויש אני, ואני מוכן לעשות מה שהוא רוצה. רגע, רגע, מי זה אני? למה אני בראתי את עצמי? מאיפה יש לי ידיים וגוף ורצון ושכל? מאיפה יש לי בכלל גוף? זה גם הרי מתנה ממנו. נו, בוא נראה בן אדם שמצליח לבנות בן אדם. אי אפשר. אי אפשר. אנחנו כולנו מתנה של בורא עולם. אז בכלל אין אני. אדם צריך להגיע לרמה של תכרה כל ברך. הכל זה הודעה אחת גדולה. כשמשביעים את האדם, האדם הוא בעולם של מחויב. בעומק של זה, כשאדם נולד, בעצם המלאך מגיע ומשביע אותו ואומר לו, תקשיב טוב, את הגוף שלך לא אתה בראת. את העולם שאתה בוקע לתוכו, גם לא אתה בראת. זה הכל מתנה. נתנו לך מתנה, אבל נתנו לך את זה עם תכלית מסוימת. תעשה את זה ואת זה ואת זה. לא מגיע לך כלום בשביל זה. אתה מחויב. אתה מושבע ועומד. אתם קולטים איך המושבע ועומד, איך כי לך תכרה כל ברך, תשבע כל לשון? התכרה כל ברך כי אתה מושבע ועומד. לא מגיע לך כלום. לך לא מגיע תודה. לנו, אנחנו אתם מרגישים, כן, שבורא עולם יגיד תודה שאני בכלל עושה משהו. הוא צריך להגיד לי תודה שאני עושה משהו. בעומק, בתוך הלב שלנו. הרי אנחנו מילים תרוניות על בורא עולם בלי סוף. הרי אני הועלתי בטובי, הרי לעשות כמה דברים בחיים. נו, איפה השכר? למה קשה לי? מגיע לך משהו? אתה תופס נכון את העולם בכלל? נולדת, השביעו אותך. זה עולם של שבע, עולם של שבועה, עולם מושבע ועומד. כל פה מחויב, לכל דבר יש תפקיד, יש מקום, ולך יש בתוך הפסיפס הגדול הזה, גם לך יש תפקיד. אתה עושה אותו? על מה תודה? תודה על מה? אתה צריך להגיד תודה. אתם קולטים איך באמת צריך להסתכל על העולם? זה אדם באופן פרטי, וזה עם ישראל באופן כללי. נולדים בפסח. בורא עולם הרי, כן? אמרנו את זה בהגדה של פסח, כן? אילו לא הוציא אותנו ממצרים, הרי אנחנו, בנינו ובני בנינו, עבדים, נעים לפרעה במצרים. לא בראנו את עצמנו. אנחנו היינו עבדי פרעה. הוא הוציא אותנו, הוא קנה אותנו. עם ישראל זה כמו לידה. הוא מייצר עם חדש שלא היה בכלל. זה היה עם של עבדים. עבד לא שייך לעצמו, עבד שייך לאדון שלו. היינו שייכים לפרעה. הוא מייצר אותנו. הדיבר הראשון, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, בית עבדים. קודם כל בוא נעשה סדר בתמונה, מה יש פה? אנחנו לא של עצמנו. לא כפרט ולא עם ישראל ככלל. כל הדיבורים שנשמעים בימים האלה, ניקח את גורלנו בידינו וכל מיני... זה לא דיבורים של תורה. זה דיבורים של אנטי-תורה, שבדיוק של הפוך. אדם נולד, משביעים אותו. מושבע ועומד. ההודעה, כן, ההודעה הזאת, יש בורא לעולם. היא זו שבבסיס... היא הבסיס שמייצר את הדבר הבא שנקרא את היכולת להגיד תודה. תודה לבורא עולם, זה רק אם אני מבין שהכל שלו והכל ממנו, כל מה שיש וגם אני. אם אני מודה בזה, אז כלום לא שלי, אז באמת תודה רבה בורא עולם. גם על האוויר שאני נושם, גם על הריאות שיש לי לקבל את החמצן, הכל תודה. הגמרא אומרת, מסכת ברכות, מי שאומר מודים, מודים, משתקין אותו. אז אומר, מודים, מודים. הוא אומר, מה זה מודים? מודים, כמה פעמים מודים? יש בורא עולם אחד.
תודה, אומרים רק לבורא עולם אחד, מודים אחד. אבל אם נסתכל בנוסח של התפילה שלנו, אנחנו אומרים, מודים אנחנו לך, במוידים, אנחנו משתרבים. מודים אנחנו לך, ואחרי שאנחנו אומרים, מודים אנחנו לך, אנחנו אומרים, נודה לך, ונספר תגילתך. אבל אמרנו שלא אומרים מודים, מודים פעמיים. מה זה מודים ונודה לך? אם אמרנו מודים, אסור להגיד פעם נודה. מודים רק למישהו אחד, זהו. תודה על זה ועל זה ועל זה ועל זה ועל זה. מה זה עוד פעם התוספת ונודה לך? אבל אם תשימו לב, מה כתוב במודים? המודים הראשון זה לא תודה. מודים אנחנו לך שאתה הוא השם אלוקינו. אנחנו אומרים תודה רבה שאתה השם אלוקינו? איזה מילים אלה. זה לא המובן. אנחנו מודים שאתה הוא השם אלוקינו. קודם כל הודעה. יש בורא לעולם, אדון הכל היה הווה ויש, הוא מנהל פה את הכל. מודים אנחנו לך, שאתה הוא השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, צור חיינו, מגן אישנו. אתה הוא לדור ודור. אין, הודעה באלף. זה הודעה, אני מודה, אני כלום, הכל אתה. אחרי שאני אומר, אני מודה בזה, עכשיו תודה, ולכן נודה לך. עכשיו מתחילים להגיד תודה רבה. לא התודה זה במוידים. מודי, מה, תודה רבה שאתה השם? מה, אתה ולא מישהו אחר? איזה מין... לא, המודה הראשון זה הודעה. קודם כל אני מודה. בואו נעשה סדר, כן? אני כלום, הכל אתה, הכל אתה. בורא עולם. כשזה התמונה, ממילא, נודה לך, או נספר תהילתך, על חיינו המסורים בידיך, ועל נשמותינו הפקודות לך. ועל ניסיך שבכל יום ממנו, ועל נפלאותיך, וטובותיך, שבכל את ערב, הבוקר, הכל, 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 אתה, תודה, תודה על הכל, תודה. אז זה לא מודים מודים, לא, המודים הראשון זה הודעה. הנודה לך זה ההודעה. לשם אנחנו חותרים, כי לך תכרה כל ברך. כל העולם מגיע ללך תכרה כל ברך, זה התכלית שלו. איך מגיעים לשם? תשבע כל לשון. כי העולם מושבע ועומד. לא עושים מה שרוצה. אדם שחי בתחושה שהוא עושה מה שהוא רוצה, אז הוא הבעל הבית. אם הוא הבעל הבית, הוא דוחק רגלי השכינה. אז הוא אומר, בעולם, אין בורא עולם, אני הבורא עולם. הוא אומר, גם אני וגם הוא. אתם יודעים מה? קצת אני, קצת אתה. עשיתי מצווה, עכשיו די, תירגע, תניח לי. עכשיו אני עושה מה שאני רוצה. אין אני. זה עבודה של תפילה, לכן תשימו לב שיש מאוד חשוב בהלכות של תפילת 18, הנושא של מודים הוא מאוד חשוב. הוא מאוד חשוב. אדם צריך לחשבן את עצמו שבמוידים, כן, בהלכות. מה כל כך יש במוידים הזה כל כך חשוב? זה הכל. לשם הבריאה הולכת. יותר מזה. בחזרת השץ, אנחנו אומרים מה שנקרא מודים דרבנן. אז הגמרא מדברת על הנוסח של מוידים דרבנן. איך אומרים את הנוסח? מה הנוסח? לנו בסידור כבר יש נוסח. בואו תראו איך הנוסח הזה נולד. בזמן ששליח ציבור אומר מודים, זה גמרא מסכת סוטה. בזמן ששליח ציבור אומר מודים, העם מה הם אומרים? כשהשליח ציבור אומר מודים את המודים של ה-18, מה כולם אומרים? למה כולם צריכים להגיד משהו? תקשיבו. לא, זה חשוב. הם גם צריכים להגיד משהו עכשיו. חשוב, מאוד חשוב. טוב. אמר רב, הנוסח הוא, מודים אנחנו לך השם אלוקינו, על שאנו מודים לך. ושמואל אמר, אלוקי כל בשר על שאנחנו מודים לך. רבי סימאי אומר, יוצרנו יוצר בראשית על שאנו מודים לך. נערדה יאמרי משמעו אשר רב סימאי, ברכות והודעות לשמך הגדול על שהחיתנו וקיימתנו, על שאנו מודים לך. רבך בר יעקב מסיים באחי, כן תחיינו ותכוננו ותקבצנו ותאסוף גלויותינו לחצרות קודשך, לשמור חוקיך ולעשות רצונך בלבב שלם, על שאנו מודים לך. אתם שמים לב? כולם הולכים עם הנוסח של רב, על שאנחנו מודים לך, על שאנחנו מודים לך, מודים שאנחנו מודים. רק הם מוסיפים עוד מילים. מסיים את הגמרא, אמר רב פאפה, אילכך, נמרינו לכולו. אז אנחנו נגיד את הכל. וזה הנוסח שלנו. אבל הנוסח בעצם, מה הבסיס של הנוסח? מודים אנחנו לך, על שאנחנו מודים לך. אנחנו אומרים תודה על זה שאנחנו אומרים תודה. מה, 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 מה זה הדבר הזה? תודה שאני אומר תודה.
אתם יודעים מה הכוונה? שיש לנו את האוויר להודות בכלל. יותר עמוק. מודים אנחנו לך על שאנו מודים לך, הכוונה היא, קיבלתי משהו, אז אני חייב להגיד תודה. קיבלת מתנה, תגיד תודה. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. אבל זה תודה שאני כאילו, אני כמו אנוס להגיד תודה. אין לי ברירה, אני חייב להגיד תודה, קיבלתי, אני אומר תודה. אבל להגיד תודה על זה, להגיד תודה רבה לבורא עולם שנתת לנו להגיד תודה, זה להפוך את אמירת התודה לקיום שלי. בשביל מה באתי לעולם? באתי לעולם כדי להגיד תודות. תודה רבה לך בורא עולם, שנתת לי את כל העולם במתנה, וזיכית אותי להגיד לך תודה. זה מודים אנחנו לך על שאנו מודים לך. לזה באנו, באנו לעולם. כי לך תכרע כל ברך. לזה באנו לעולם, לכרוע ברך לבורא עולם. איך מגיעים לזה? אם תשבע כל לשון. אם אתה מושבע ועומד, אם אתה מבין שאתה לא עושה מה שאתה רוצה, כי אתה לא של עצמך, והעולם לא שלך, וכלום, שום דבר לא שייך לך, והכל זה רק מתנות, אז אתה מלט אומר, אז אתה מודה בזה, אז אתה אומר תודה. ואחרי שאתה מבין את זה, אתה אומר תודה רבה בורא עולם שנתת לי את האפשרות ואת היכולת, את הדבר הנפלא הזה, של לכרוע לך בערך. לא כל אחד זוכר לזה. מודים, כשהשליח ציבור אומר את המוידים שאנחנו אמרנו בלחש מקודם, אז אנחנו באותו זמן אומרים תודה רבה בורא עולם על הזכות שהייתה לנו לומר לך תודה. אני לא הבנתי את זה עד שלא לימדו אותי את זה. אולי אדם, אם היינו בני אדם, כמו שבני אדם צריכים להיות, אולי היינו מגיעים לזה לבד. אני הייתי צריך את הרבה שלי שיסביר לי את זה. אני לא הגעתי לזה לבד. אני הכל מה שרק מה שאמרו לי, אני אומר. כלום לא מעצמי. אומר רש"י, על שאנו מודים לך, על שנתת בליבנו להיות מודים לך. איזה מתנה. קיבלנו את כל זה כדי להודות. תודה, על זה תודה. עכשיו תשימו לב, כן, זה נקרא גלגל שגורם לביטול עצמו. תודה רבה על שאני אומר תודה לבורא עולם. תודה רבה בורא עולם. ותודה רבה על זה שנתת לי שכל להגיד תודה על התודה. ותודה רבה על התודה שקיבלתי. זה תודה עד אינסוף. זה תודה על תודה על תודה על תודה. כל האילופין ומלא שירה קיים, בולשנו רינה כהמון גלב. אסיף זאתנו שבח כמר חיות. אין אנחנו מספיקים להודות לך. אתם מבינים על מה מדברים בתפילה? אתם לא מכירים את הבובים וככה קוראים. כשאתם מגיע למישהו שהוא אומר משהו בלי לחשוב, אומרים הוא מתפלל את זה. אבל אנחנו, זה עבודה. התפילה זה נקרא עמוד העבודה. אנחנו פה בשביל להודות. להודות ולהודות, לשם צריכים להגיע. אדם שלא חי ככה, זה בסוף, זה נחש. זה הכוח המסית והמדיח בבריאה. הוא הסית את אדם וחווה. והוא דלא קרא במועדים. הוא לא קורא במועדים. כשלומדים את הגמרא, אי אפשר להבין פשט בזה. היה לו קורא במועדים. בדיוק זה הבעיה שלו. הייתי אומר, חילל שבת, אני יודע מה, רצח מישהו. זה יהיה נחז. לא, הוא לא קרא במועדים. המועדים תופס משהו הרבה יותר גדול, את הפרינציפ של הבריאה. למה באנו לפה? אנחנו אומרים בברכת המזון, ועל הכל השם אלוקינו, אנחנו מודים לך. על הכל, על הכל, על הכל. כי הכל זה הוא ואנחנו כלום. ועל הכל השם, אתם מבינים, כן, כל השיעור הזה כתוב בסידור. אתם שמים לב, הכל כתוב. לנו אין עיניים לראות. אין לנו עיניים לראות ולא אוזניים לשמוע. בקושי כשמסבירים לנו, אנחנו קולטים. פעם מישהו אמר לי, אדם קצת רחוק, הוא אומר לי, תגיד לי, למה כזה סידור שמן? אבל אי אפשר לעשות משהו קצר. אז אני אומר אותו, תראה, זה כזה שמן ואתה לא מבין. היה קצר, מה היה? לא הייתה בכלל. כזה שמן, אתה לא מבין כלום. אחרי זה. עדיין שם כל הראש שנה, אמרתי, מה זה קורה? הוא אמר לי את זה, אלה ימים נוראים. אמרתי, שמע, אני מגיע, ימים נוראים. ראש שנה, כי פה הרגו אותי, וכזה. לא נגמר. עוד דף, עוד דף. אמרתי לו, ואחרי כל זה אתה לא מבין. תראה כמה מסבירים לך ואתה לא מבין. היה קצר, מה? היינו עבודים לגמרי. אבל תראו, אנחנו בקצה של הדורות האחרונים, אנחנו באמת נמוכים. ברוך השם, יש לנו, אנחנו לא בני גרים, יש לנו
רבס, של הרבס שלנו היו רבס, ולרבס האלה היו רבס, איש מפי איש, עד משה רבינו. יש לנו מאיפה לשאוב, לקבל, לדעת, צריך לקבל טעם בחיים. אדם נמצא פה, מה, מה אתה עושה פה? אתה יודע מה אתה עושה פה? באת לפה בשביל תכרע כל ברך. נולד, משביעים אותו. משביעים אותו, אומר שאתה, זה עולם של מחויב, לא עולם של הפקר, שום דבר פה לא נמצא אקראי. עולם מחויב, משביעים אותו. מכאן ואילך, לך לא מגיע כלום. באת לפה רק בשביל להבין שאתה כלום ויש בורא לעולם. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו, אלא לכבודו. לא לכבודי, לכבודו. אנחנו כל הזמן מחפשים את הכבוד של עצמנו. אנחנו כל הזמן, אנחנו, קשה לנו. אז הקושי הוא קושי. הקושי נמצא בדיוק מאותו... באנו לפה כדי לעשות משהו, ועל הקושי הזה, זה שזה קשה לנו, על זה נקבל את השכר. על זה שאנחנו עובדים, אנחנו עמלים. אנחנו לא יכולים לקבל כאלה דברים, אנחנו יכולים לנצח כמו באיגוף, בנוקאוט. שומע שיעור? זהו, אני אדם אחר. אולי בנקודות. איזה פעם בתפילה להיזכר, אופ, לקבל טיפה הרגש. עוד פעם איזה משהו, איזה רגע ביום, באמצע העבודה, באמצע הלימוד, אופ, איזה הרגש. ככה קומץ על יד ירבה. ואדם ככה עובר את החיים עוד חודש, עוד חודש, עוד שנה, עוד שנה. הוא גודל. כשהוא מסתכל על עצמו מיום ליום, הוא לא רואה הבדל. אבל עובר פרק זמן ארוך. הוא לא אותו אדם שהיה. הוא לאט לאט, הוא עולה על המסלול של הספירה, של הספירה הזאת. לספור, מה סופרים? שבע שבועות, שבע זה שבועה, יש סדר, זה פה, זה פה, זה פה, זה פה, כל דבר מסודר מאוד. שום דבר בתורה לא אקראי, שום דבר בעולם לא אקראי. שום דבר שקורה לנו בחיים האישיים שלנו הוא לא אקראי. כל שמחה וחלילה, כל עצב, כל קושי, כל מאמץ, שום דבר לא אקראי. כל דבר זה, בדיוק ברגע הזה זה היה צריך להיות. בדיוק. בדיוק סיפרתי מקודם פה לרועי. אתם זוכרים, בחתונה של הבן שלי היה פיגוע נורא בבני ברק. והגיע בן אדם, שהוא קצת משפחה רחוקה שלי, אמר לי מזל טוב, אחרי זה הוא היה להגיד לרועי מזל טוב. חבר טוב של רועי. אשתו פגשה את אשתי ביום חמישי שעבר, באירוע של בר מצווה של איזה מישהו. היא אמרה, את יודעת שהחתונה שלכם הצילה את בעלי. כי בעלי כל יום בשעה הזאת הולך לכהל ערב בדיוק בשעה הזאת ברחוב הזה, איפה שהפיגוע היה. אבל בערב שלכם היה את החתונה, אז הוא הלך לחתונה, אז הוא לא היה שם. כשהוא אמר לי מזל טוב, אני זוכר את זה שהוא אומר לי מזל טוב, אני אומר לו, הנה רועי פה. הוא אומר לי מזל טוב, לא אני ידעתי ולא הוא ידע. כן, מה קרה באותו רגע? אבל לכל דבר, כל דבר יש את הרגע, את השנייה, את הדקה, את ה... בדיוק, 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 בדיוק. אדם אומר, אני שכה שבכל יום עמנו ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת. הוא אומר, לא יודע, לא היה לי שום נס היום. מה, אני לא יכול לשקר. אדם יודע בכלל איזה... אדם יודע בכלל מה קרה איתו, מה היה איתו, מה יכל להיות איתו, מה אתה יודע בכלל מהחיים שלך. מישהו יודע בכלל משהו? מודים, כמו כל תודה, בורא עולם, הכל אתה, הכל אתה. מודים, אנחנו לך השם אלוקינו. בלוקי אבותינו, לעולם ועד, צור חיינו, אתה הכוח שנותן לנו את החיים שלנו. מגין אישנו, אתה הוא לדור ודור, אין עוד משהו. אין עוד חוץ מזה. לכן, נודה לך ונספר אותי לתך. אז כמה תודות, זה בלי סוף תודות. כל הנשמה תעלה אל כך, צריכים להודות ולהודות ולהודות על כל נשימה. הגמרא אומרת, היו צריכים לברך. ברוך אתה השם אלוקינו, מלך העולם, מלך החמצן. נשימה, אחרי נשימה, עוד ברכה. כך הגמרא אומרת, צריכים, על כל נשימה היו צריכים לברך, ברכת הנהנים. זאת אומרת, לא שייך, לא נוכל לחיות. כל נברך, לא שייך. אז פטרו אותנו מזה. אז לא מברכים על נשימות. אבל גם זה מה, אתה... מישהו חתם איתנו איזשהו חוזה שחמצן יישאר לעולם ועד בעולם? אנחנו בלי חמצן לא משתדרים. למישהו חתם איתו, כן, יש היום אנשים אחרי הקורונה מסתובבים בלון חמצן. זהו, הריאות שלהם כבר לא כמו שהיה. הוא צריך בלון חמצן.
כל מי שעבר קורונה או מי שלא עבר קורונה, רק על זה תודה. שאנחנו הולכים בלי בלוני חמצן. זה לא חיים. זה לא חיים. נגמר לו החמצן, הוא מרגיש שהוא מת. קוצר נשים האדם שנושם, הרי היה לו קולטת חמצן, הוא מרגיש שהוא מת. חסר על מה להודות. אני סתם זורק דוגמאות. חסר על מה להודות. זה דברים שאנחנו רואים, יודעים, שומעים. חסר על מה? רבי צדוק הכהן אומר, ועל הכל השם אלוקינו, אנחנו מודים לך, אז הוא אומר, על הכל, על כל הטובות שעשית לנו, הטובה הכי גדולה זה שאנחנו מודים לך. כך הוא מסביר פשט. ועל הכל השם אלוקינו, אנחנו מודים לך. לא כמו שאנחנו אומרים, אנחנו מודים לך על הכל. הוא אומר, ועל הכל, על כל הטובות שעשית לנו, הטובה הכי גדולה זה שאנחנו מודים לך. שזכינו להגיד תודה. בשביל זה באנו לכאן, לגלות את בורא עולם בעולם. אדם, כן, נמצא, לא משנה איפה, גמר לאכול מברכת המזון. הוא אומר, תודה, אבל רק שנייה, הוא עבד על, על הכסף, הוא הלך, השיג את האוכל, והוא בישל, והוא זה, אז הוא אומר, הכל שלו. הוא אומר בעצם, לא שלי, כלום. העולם לא שלי, העבודה לא שלי, הכוחות שלי לא שלי, כלום. והוא עומד, אדם כזה עוצר באמצע שום מקום, אנשים מסתכלים, מה זה משוגע, זה מאוד מלמל שם עכשיו. הוא מצהיר קבל עם ועולם. תודה רבה, אני מודה, העולם שלך, לא שלי. מודים אנחנו לה. ספירת העומר, זו ספירת העומר. ספירת העומר זה היציאה ממצרים וההגעה לחג השבועות. בחג השבועות, כלך תכרה כל ברך, תכרה כל ברך זה יום המיטה. בחג השבועות כתוב שפרחה נשמתם, עם ישראל מת. זה היה המוות. הסדר היה הולדת עד המיטה. חג השבועות פרחה נשמתם. וכשפרחה נשמתם, אותו פריחת הנשמה שהייתה בקבלת התורה, היא זו שהחייתה אותם, הוצא להם טל תחייה. התורה עצמה החייתה אותם. אור תורה מחייהו, ככה כבר אומרת. התורה היא המחיה. אנחנו מושבעים ומקבלים תורה, והתורה היא בעצם היא התוכן של החיים שלנו. אין עוד משהו חוץ מזה. אין פינות שאדם בורח לעצמו טוב זה שייך אליי, לא קשור לתורה, לא קשור לבורא עולם, לא קשור לכלום, זה רק אני ו... אין, אין. אתה מושבע ועומד. הכל, כי לך תכרה כל ברך, אם תשבע כל לשון. מזמור שיר ליום השבת. שבת זה היום השביעי, העולם הוא פורמט של שבע. שבת זה התכלית. מזמור שיר ליום השבת. איזה שיר, איזה מזמור השבת מזמרת? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מזמור שיר ליום השבת, איזה מזמור? מה הוא שר? מה השבת שרה? מה התכלית? השבת זה התכלית. הכל הולך אל השבת. מה היא שרה? מה היא שרה? מזמור שיר ליום השבת, מה היא שרה? טוב להודות להשם. לשם מגיעים, לתכרה כל ברך. זה השיר של השבת. טוב להודות להשם, פשוט. אז הכבדים זה כבר לא כתוב רק בסידור, גם תהילים זה כבר כתוב. מזמור שיר ליום השבת, זה מה שמע דוד המלך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות להשם. אנחנו סופרים שבע שבועות. וכל שבוע הוא מתפרט לשבעה ימים. עכשיו, מה שאני אגיד לכם עכשיו, זה לקוח מהקבלה, אבל זה כבר לא קבלה, כי זה כתוב בסידורים. יש שבע ספירות. כל שבוע זה ספירה. ספירה, סופרים, שמים לב? סופרים, ספירה, ספירה, סופרים. הספירה היא מדויקת, אבל כל ספירה, היא מדברת על ספירה רוחנית, שהיא ללא גבול. זה קצת מה שדיברנו בתחילת השיעור, מי שהיה. שבע שבועות, וכל שבוע מתפרט לשבע. וזה, בפסוקים זה מופיע בהברך דוד. לך השם, הגדולה והגבורה והתפארת, זה חסד, גבורה, תפארת, שלוש ספירות. גדולה, זה גם בתפילת 18.
לוקי אברהם, לוקי יצחק ולוקי יעקב, הקל, הגדול, הגיבור והנורא. זה אותו פורמט. לך השם, הגדולה והגבורה והתפארת, והנצח וההוד, כי חול, חול זה יסוד. כל, המילה כל, בכל, מכל, כל, כל זה מידת יסוד. לך השם, הממלכה, ספירת מלכות. זה הפסוק הזה. וכל, תראו בסידור, כתוב, ברכי השומרים את הזה, כתוב את הספירות. וכל ספירה עצמה בנויה משבע ספירות. חסד שבחסד, גבורה שבחסד, תפארת שבחסד, הוד שבחסד, נצח שבחסד. ככה אנחנו סופרים. בואו נרוץ עם הספירות, כן? יש לנו ארבע שבתות, ארבע שבועות, שזה בעצם חסד, גבורה, תפארת, נצח. השבוע החמישי זה, איזה ספירה זה? הוד. הוד, זה השבוע החמישי, ספירת הוד. ארבע שבועות זה 28 יום. אנחנו עכשיו בשבוע החמישי של ספירת הוד. בואו נגיע ליום החמישי של הספירה החמישית. אז היה, אז יש לנו חמישה ימים. אז עוד הפעם, גבורה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד. זאת אומרת, חמש ימים ועוד ארבע שבועות, 28 ועוד חמש יום, זה היום ה-33. לג בעומר. לג בעומר זה ספירת הוד שבהוד. אם תרצו, מודים אנחנו לך, על שאנחנו מודים לך. הוד שבהוד. פעמיים הוד. הודעה, הודעה. מודים אנחנו לך, על שאנחנו מודים לך. בלג בעומר מגיעים אל הפסגה הזו, אל התפיסה הזאת. הוד שבהוד. לג בעומר. אם תסתכלו בתורה, אז יש... תורה אומרת, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוקים יהי אור, ויהי אור, ויאמר אלוקים ויקרא אלוקים לאור יום ולחושך קרא לילה, וערב ובוקר יום, וירא אלוקים את האור כי טוב. אם תספרו את המילים, תראו שהמילה טוב זה המילה מספר 33 בתורה. טוב. אם תיקחו את המילה, כן, יש לנו למד ב' ועוד טוב. למד ב' מילים, מבראשית עד כי, זה למד ב' מילים. טוב. טוב, כמה זה בגימטריה? 17. 17 ועוד 32, כמה זה? 49. זה ספירת העומר. טוב להודות להשם. אם אתם לוקחים, מגיעים להויד שבהוד, להודות, הגעתם לספירה, הוד שבהוד, למילה טוב, הגעתם למילה טוב, טוב להודות, סגרת את הספירה טוב. אני אומר לכם דברים זה כתוב, בקום השפונה זה כתוב. אנחנו לא מבינים בעצם על מה אנחנו מדברים, אבל לאור כל מה שקצת אנחנו מבינים, אתם רואים קצת על מה אנחנו מדברים פה. זה כל שורשי הבריאה, זה מבריאת העולם, ספירת העומר, זה לא... אגדות וסיפורים, קשקושים, דרשות כאלה. שורשי הבריאה, טוב להודות להשם. להודות, זה יום 33, פועית שבעוד. מהיום הזה, עוד טוב ימים, הגעת לספירה, הגעת להג השבועות, שבע שבועות. וירא אלוקים את האור כי טוב, מה הוא ראה טוב באור הזה? זה אור הגנוז. אור הגנוז זה תורה. אור הגנוז זה התורה. שזה כתוב, ועין המשומר מששת ימי בראשית, התורה רק חלק קטן התגלה לנו, יש עוד חלקים, שגנזה, הקדוש ברוך הוא גנז את זה לעתיד לבוא, חז"ל מדברים על זה. זה יין המשומר מששת ימי בראשית. מי שנוגע בטוב הזה, נוגע, כן, זה מה שיביא אותו למתן תורה, לחג השבועות. טוב להודות. מי שנוגע באור הזה הוא ניצל, הוא ניצל. אומר מרן, שכון ארוך, נוהגים שלא להסתפר עד לג בעומר, עד לג לעומר, שאומרים שאז פסקו מלמות. כשהגיעו ללג בעומר, ליום ה-33, פסקו מלמות. כשנוגעים בה, כי לך תכרה כל ברך, תשווה כל לשון, תכרה כל ברך, מגיעים בספירה להויד שבהויד,
הפריט שבעוד, קולטים את זה. הגזרה נגמרת. הגזרה מגיעה כשלא עובדים נכון, לא עובדים מושבע ועומד, עושים מה שבא. כל אחד בדרגה שלו, בעולם הקטן שלו, תלמידי רבי עקיבא, בדרגות הגבוהות שלהם, איפה שהם היו. אבל כשהגיעו להוד שבעוד, נגמר. פתיחה כל ברך. פסקו מלמות. פסקו מלמות. ולג בעומר. אז היוצא לנו. כן, אנחנו מדברים דברים שהם גבוהים, דברים שהם לא ב... זה לא ברמות שלנו הדיבורים האלה, לא שלי, אני אומר את גם לעצמי, אני לא... אבל אנחנו חיים, את החיים הקטנים שלנו, כל אחד בעולם הקטן שלו, בקוביה הקטנה שלו, במושגים המצומצמים שלנו. כמו שתמיד אני, איך אומרים, אני אומר לכם, איך אומרים, ממרום קוטנינו. ממרום קוטנינו. אנחנו קטנטנים, קטנים, קטנים. אבל אנחנו לא פטורים. גם קטן צריך לעשות משהו. אנחנו עושים ימי ספירת העומר, כן? היום הגיעו, חוזרים כולם לישיבה, מתחילים ללמוד. אני אומר, אני מגיע לי צלה, עשיתי טובה לבורא עולם שבאתי לישיבה. תרגיע. תרגיע. אתה מושבע על זה, נשבעת. טוב, היום כבר, כבר השבועות, אנשים נשבעים על כל מה שזז. העולם מושבע, חביבי. מושבע. אתה תופס את העולם נכון? איפה אתה? איפה בורא עולם? כשאתה אומר 18, אתה אומר מוידים, אתה מבין מה אתה אומר שם? במוידים דרבונון, אתה מודה על התודה? תודה, מודים אנחנו לך, על שאנו מודים לך. תודה שזכינו. זה מה שעושה את ההבחנה בינינו לבין גויי הארצות. בסוף התפילה, שלא עשנו כגויי הארצות ולא שמענו כמשפחות האדמה. מה, אנחנו נראים אותו דבר? מה, כלינו משפעות? מה? אנחנו אותו דבר, אנחנו יצורים אחרים. אנחנו משהו אחר. אנחנו מבינים איפה אנחנו נמצאים, והם נדמה להם שהם מבינים איפה שהם נמצאים. הגויים? קראנו את זה בעליל, עכשיו שבוע שלם קראנו עליל. רם על כל גויים השם. הם כולם מאמינים. רם על כל גויים השם, דוד המלך אומר, כולם מאמינים. רק על השמיים כבודו. זה אנחנו, הוא שם, כן? אין קשר בינינו לבינו. אומר דוד המלך, מי כהשם אלוקינו? המקביל לשבת, גם אנחנו אומרים, בשמיים, מקביל לשבת, גדול. המשפילי לראות בשמיים ובארץ. הוא פה, פה, פה איתנו. הכל זה הוא. כל זה הוא. אנשים חושבים, הלכות צניעות זה... זה יפה שהשני יראה אותי, לא צנוע. זה לא השני. בורא עולם רואה אותך. זה העצניות. אז גם אם אתה בחדר לבד. הלכות צניעות זה אדם לבד בחדר, אף אחד לא רואה אותי. חלונות סגורים, מוגפים. מלוא כל הארץ כבודו, אבאלה. אתה הגוי, מה אתה רם על כל גויים, השם על השמיים כבודו? אתה יהודי. מי כהשם המקביל, המשפילי לראות, הוא איתך. הוא בכל רגע, הוא בכל מקום, הוא איתך, הוא איתך, אתה... אין. זה מוידים. כי לך תכרה כל ברך תשבע כל לשון. זה התקופה שאנחנו עוברים אותה עכשיו, מסדרים את החיים. זה השגות גבוהות, אנחנו לא יודעים בדיוק מה היה. ספרנו היום בעומר, מישהו הרגיש בתפילת ערבית, כשהוא אמר 16 יום, שהם שני שבועות ושני ימים. בדיוק הרגיש מה הוא בדיוק סידר, איפה שהוא סידר, איפה הוא לחץ, מה... אולי אתם, אני לא, לא, לא יודע מה סידרתי. אבל אני אומר לכם תמיד, זה לא משנה. כשאני לוחץ ב... חמרים, במחשב, אני לוחץ על Enter ובקובץ בורד זה יורד שורה, אני לא יודע איך זה עובד. לא צריך לדעת איך זה עובד. אמרו לך, לחץ Enter זה יורד. זה עובד, טיק, אתה רוצה כפתור, זה מפעיל. איך זה עבד? לא יודע, לא מהנדס תוכנה, חומרה, אני לא מבין כלום, לא יודע מה חיים שלי. אבל אתה לוחץ, זה עובד. ספרת, זה עובד. זה עובד, זה עובד, זה עובד, זה עובד, אתה לא רואה את עבורה. כמו טמבל, יש לך דף הוראות, תעשה את זה, תעשה את זה, תעשה את זה, תעשה את זה. היום קצת, קצת דיברנו על התמונה הכללית, על מה מדברים פה באופן כללי. לך תכרה כל ברך. שם אנחנו רוצים להגיע. לתפיסה העדינה הזאת, שכל אחד יכול להרגיש בעצמו, לתפוס קצת. ואני אומר לכם, לא בנוקאוט, אנחנו לא יכולים להיות כאלה.
אנחנו רחוקים מזה. אבל לפחות, הם אומרים, פעם ב' תזכרו בשיעור הזה במוידים. עשינו בסידור כוכבית, פעם בחודש. במוידים להיזכר, זה המון. אם אני אצליח להיזכר בזה פעם אחת במוידים, וואי, זה היה שווה. אם אתם גם תצליחו, בכלל, זה יותר שווה. להיזכר. אם אדם עושה משהו, עושה מצווה, בהרגשה שהוא עושה טובה לבורא עולם, זה שווה הרבה. לא לזלזל גם במצווה כזו. אבל אם הוא מצליח לעשות מצווה, ותודה בורא עולם שנתת לי מצווה, הו-הו-הו, זה שווה עוד הרבה הרבה יותר. הקדוש ברוך הוא משלם, לא מקפח שכר שום בריאה. גם על שלא לשמע, על הכל מקבלים. והוא משלם טוב. לא קמצן, זה לא כמונו. משלם, מפרגן. אבל אם כבר עושים, בואו נעשה את זה כמו שצריך. אז אם הצלחנו פה והצלחנו שם, אנחנו מיליארדרים. אז נגיע לחג השבועות, נזכה לקבל, אתם יודעים שכל שנה, כל האורות שהיה במתן תורה חוזרים. הכל חוזר, הער, בוער באש, כל השופר הולך וחזק. הכל נמצא. הכל נמצא. זה חוזר על עצמו, האורות האלה, כל שנה ושנה. כל שנה. שנה משום שזה שונה, חוזר על עצמו. האורות חוזרים. הם עשו ספירת העומר, אנחנו עושים ספירת העומר. הם היו דור דעה, היו גבוהים, אנחנו קטנטנים. אנחנו נעבוד מה אנחנו יודעים לעבוד, הם עבדו מה שהם יודעים לעבוד. כולנו נגיע לאותו מעמד הר סיני. אבל בואו נעשה את המינימום שאנחנו מסוגלים לעשות, משהו. הלוואי ונזכה, שיהיה לכולם זמן טוב ובשורות טובות. היו צדיקי הדורות שבתפילה היו מדברים כל הזמן, מהמילים של עצמם. אבל גם לחשוב זה מספיק. הלוואי ונחשוב. הלוואי. היו צדיקי הדורות שכל התפילה הם דיברו. מילים מעצמם הוסיפו. אבל אנחנו הלוואי ונחשוב, הלוואי נראה מה כתוב. נשב עם הסידור, ככה נחזיק את הסידור. לפחות כמו שקוראים את העיתון. את העיתון לא קוראים, לא קוראים לך העיתון, אתה לא מבין, אני לא מבין, מה, רגע, תקרא לאט, אני לא מבין. מה כתוב? מודיעים, אני... כמה פעמים אמרנו בחיים, על שאנחנו מודיעים לך, ברוך כן להודות, על שאנחנו, מישהו חשב פעם, על שאנחנו מודיעים, מה הוא אומר בכלל? אני אמרתי את זה גם בשיעור, לפני שבוע. זו הרגשה שהיא כבדה. הרי כולנו יודעים, הרי בסוף הרי הם מגישים חשבון. וכשנגיש חשבון, אז אני לא מדבר עכשיו על כל מה שעשינו לא טוב. השם ישמור, לא רוצה לדבר על זה. אבל בואו נחשוב על כל המצוות שעשינו. איך נהיה מבסוטים אחרי שיגידו כל מה לא היה בסדר, כשבעולם הבא יגידו לנו, טוב, עכשיו בואו נראה מה המצוות שעשית. אנחנו מבסוטים. תביא, תביא למצוות, תביא. אדם שעושה מצווה, המצווה זה גוף. זה גוף שלם. רמח ושסה. זה גוף, ממש גוף, כמו הגוף שלנו. גוף, כל מצווה היא גוף. אדם שעושה מצווה בלי מחשבה, אז זה מצווה בלי ראש. תראו, בן אדם דמיון, אדם נכנס בלי ראש. זה סרט אימה. אחד מגיע בלי ידיים, בלי זה, פצועים. המצוות, יהיה מצעד הפסחים והעברים והחולים. המצוות יגיעו, אדם יראה את המצוות שלו, יגיד איזה פדיח, הוא יברח, יקבור את עצמו. על העבירות אני לא מדבר, על המצוות. הלוואי ונזכה להביא איזה מצווה אחת לבורא עולם, אני תראה איזה מצווה הבאנו לך אחת, כמו שצריך. הארוז יפה, עם הצלופן, כשור, אחת. אז אתה אומר לחשוב או לדבר, ככה, ככה, העיקר שייצא משהו.